כן, מה השאלה? מדיטציה, מה כל העניין של זה? מה זה נותן? מה אתה חושב שזה נותן? זה נותן לי את היכולת להסתכל על עצמי, וגם לא, כאילו... כן, יש הרבה סוגים של מדיטציות. עזוב כאילו, אני מדבר איתך, לא זה שאתה כאילו... אז אתה אומר, אתה צריך להסביר. מחורזת. וזה שאתה מתבונן בעצמך, לא שאתה כאילו... בוא נעשה הפוך, בוא נעשה הפוך. מה נותן לך מדיטציה שבה אתה חוזר על מנטרה? בסדר? בוא נעשה הפוך. כשאתה מתבונן בעצמך זה ברור מה זה נותן לך. לא, מנטרה אתה סתם כאילו משקר על השמחה. זה כמו שאתה כאילו... לא, אז מה זה נותן לך טוב? זה כאילו מרגיע אותך, זה איזשהו תדר שאתה חוזר על ה... בוא נמשיך עם השאלה שלך. לא, אבל את זה אני לא רוצה לשאול, כאילו את השאלה של המנטרה, זה לא מעניין. זה שאתה מתבונן בעצמך במה שיש. אז מה השאלה? כאילו, מה זה נותן לך? שאתה מבין טוב יותר מי אתה, מבין טוב יותר טוב יותר טוב, אתה רק שתבין שזה אחד. אבל זה לא שאלה מעניינת. אנחנו נשאל מה שמעניין, זה מה שלא רצית לשאול. עכשיו תסביר לי מה טוב בזה שבן אדם חוזר על מנטרה. הוא יוצא מהשכל שלו. כי הוא חווה פחות את השכל. כן, אבל אז הוא נתקע, אין לו שכל אמיתי. אין לו הבנה אמיתי. אבל זה מביא אותך קצת לחוויה של האין. בסדר, אבל אם אתה מסתכל... רגע, ולמה זה טוב? ולמה זה טוב? ולמה זה טוב? בוא נסביר גם למה זה טוב. כי אם אתה חוזר, עכשיו זה טוב, ואני אסביר למה זה טוב, אבל יש משהו יותר טוב, שהוא להבין. אבל בעיקרון מה טוב בזה? שאם אתה נגיד חוזר על איזה מילה, אתה בעצם דופק לעצמך איכשהו קצת את המוח. ואז מה שקורה, שאחר כך כשאתה משתמש בשכל, אתה לא נעול על כך שהשכל צודק. כי אתה כאילו אומר, רגע, אבל יש גם אפשרות לחשוב עליו בצורה שדומה לחוויה שהייתה לי כששינתי איזה מנטרה. כאילו, אסוציאטיבית, אתה אומר, רגע, אבל פעם חוויתי חוויה של אין הבדל. כשחזרתי על המנטרה, אוקיי, רגע, אבל לא ידעתי. אז מי אמר שזה שונה? כאילו, זה נותן לך עוד פרספקטיבה על השכל. זה כאילו עושה לך את זה נותן לך נקודת ייחוס. אבל באיזשהו מקום, אתה מקבל משהו מזויף. זה לא משהו בדיוק אמיתי. אבל אם אתה מסתכל על האמת כמו שהיא, אתה מסתכל בלי כאילו מנטרה. זה לא נכון. אסביר לך למה זה לא... אסביר לי, כאילו, לא... אסביר לך למה זה לא... אם אתה מתבונן, ולא עד הסוף, אתה מקבל משהו מזויף. וגם אם אתה משנן מנטרה, ולא עד הסוף, אתה גם מקבל משהו מזויף. זאת אומרת, אם תצליח לחזור על אותו צליל, עד כדי כך שתחשוב רק עליו, הגעת לסוף. נכון, אתה נעלם. נכון. אבל גם אם תבין עד הסוף, אתה נעלם. זאת אומרת, שניהם טובים. השאלה אם הלכת עד לסוף. כי אם אתה מפעיל את השכל, אתה גם מלבל לעצמך את המוח. אתה גם דופק לעצמך את המוח. תבין? כן. מה אתה אומר? אתה אומר, אם אני משנן מנטרה, אני סתם דופק לעצמי את המוח. אני משקר את לא, עצמי. לא, אתה כאילו עושה... בורח אתה... מעצמך. בורח לאיזשהו מקום אחר נעים. אבל גם השכל, אבל גם כשאתה שואל שאלות, מה אתה עושה בעצם? אתה משקר את עצמך, כי כל השאלות זה שקר. כל השאלות והתשובות שלך זה שקרים. עוד שקרים, עוד שקרים, עוד שקרים, עוד שקרים. זה כל שקרים. זאת אומרת, שניהם אתה משקר את עצמך. השאלה זה אם תלך עד הסוף. כי אם תלך עד הסוף, בשניהם תגיע להבנה של האחד, של הלא יודע. זאת אומרת שגם בדרך הזו של שינון מנטרות, אתה יכול להגיע לאותה חוויה שאתה מגיע בדרך של הבנה. תשובה, כן. השאלה אם אתה הולך עד הסוף. זה לא משנה איך אתה הולך. אתה יכול ללכת לפה, לשם. אם תלכי עד הסוף, תגיע חוצה. מה שכאילו... כן, אבל אז אתה תלוי כל הזמן בפעולה הזאת של המנטרה כדי לחוות. תקשיבי. את שאלת שאלה, קודם כל שאלה שאלה מאוד ספציפית. האם אפשר לצאת החוצה מהלופ? לא, זה לא נכון. כי אם אתה תצליח לעשות את זה עד הסוף, זה כבר כל כך יחלחל בתוך החש, אתה גם לא תלוי בזה. אתה תוכל לעשות פעולות, ותוך כדי זה המוח שלך יהיה כבוי. זה לא משנה. מה שבאתי להגיד, הקטע זה עד הסוף. אני חושב שיותר קל זה להבין. למה? כי יותר קל להבין עד הסוף, מאשר לנסות לשגע את עצמך, כי כשאתה קם מהכיסא אתה כבר חוזר לשכל. נגיד שאתה עושה מנטרה, אוקיי, קמת וחזרת לשכל, מה עשינו? מה אם לגבי... אבל אני... אתה תמיד יהיה לקונפליקט, כי אתה צריך עד הסוף לעשות עד שלא תדע שאתה קיים בתקווה. זה מה שיקרה לך. אבל אני מציע פתרון אחר, אני אומר, תנסה להבין, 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 ואז אתה תוכל להמשיך לחיות פה, ואתה עדיין בהבנה שזה אחד. לגבי השכל, סתם לא מחזק לך משהו, אתה יכול להיות 84,000 דרכים להגיע ליעלה. לא, זה לא משנה איזה דרך, רק ילגיד עד הסוף. מעלה את המדיטציה. נניח.
לא, לא אמרתי שזה אמת, אמרתי זה משהו שכאמרו. אני רוצה לדעת. אמרו, אבל מה הבעיה? כי אמרו, נניח, נו בסדר, אמרו. כן, מה אתה אומר? אני אגיד לגבי זה, כאילו, יש ערך מוסף, לדעתי, כן? יש ערך מוסף לדעתי בקונספט שלך. כאילו, בקונספט שלך, אתה, נכון, אתה יכול לעשות משהו ולהגיע לזה, אבל יש פה גניין שסך. אין ערך מוסף בקונספט שלי, זה היה ברור. רגע, רגע, אין ערך מוסף בקונספט שלי, כי הקונספט שלי לא סותר שום קונספט. תעשה מה שאתה... לא, מה זה הקונספט שלי? מבחינתי תמשיך מה שלך, רק אני אומר לך את הלך יותר מהר קדימה. לא, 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 הקונספט שלך, שלך, אני מדבר על ההבנה. כשאתה מבין, אתה מפתח את השכל שלך, יש לך עוד ערך מוסף. אז אתה סובל יותר. לא, זה גם אופציה. אז מה זה? אבל אם אתה מגיע לסוף, אבל אם אתה מגיע לסוף... יש גם ערך מוסף לזה שאתה ממית את השכל. נכון, אני יודע מה זה, אני ממית את זה, אבל עדיין אני חושב שהשכל שלך, וגם אמרת את זה. ועדיין אני חושב שגם אין שכל שלך, כן, מה איתו? לא, אני מדבר על השכל עצמו, כשאתה מפתח, אתה גם מפתח את השכל, זה לא... נכון, אבל זה גם טוב לכבות את השכל. לא, אבל אני יודע שאתה תגיד לו אותה תוצאה, אבל אני מדבר על השאלה אם זה שכל, אתה יכול להגיד עם שכל קטן, אתה יכול להגיד עם שכל גדול, אני מדבר כאילו בנפרדות. על השימוש בשכל, על השימוש... אבל מה נתן לך שכל גדול? עד שלא הגעת לסוף. לא. אם יש לך יותר שכל, יש לך פחות שכל, זה טוב אותו מידה. בהנחה, נכון, בהנחה שמגיעים לאותה נקודה, אם שכל, אם בן אדם עם שכל כזאת... אם הגעת לאותה נקודה, תאמין לי שמצבך אותו דבר. ומה לגבי השכל עצמו? השאלה היא איפה קל להגיע יותר לאותה נקודה. אבל זה כבר אינדיבידואלי, אני חושב, לא? מה? אינדיבידואלי, אני חושב. כי אם יש אחד כאילו שאני חושב, לא רוצה שאני יודע. ברמה הלוגית, אתה צריך לנסות לדפוק לעצמך את המוח לגמרי בקטע של המנטרות, כדי להגיע למה שאנחנו מדברים. אתה כאילו צריך להשפז את עצמך בכפייה, אבל לצאת מהשכל שלך לגמרי. זאת אומרת שאם לא תדע, שאתה כאילו לא תדע שאתה קיים, עכשיו אין משוגע שלא יודע שהוא קיים. אתה צריך להיות יותר משוגע מכל המשוגעים בעולם. אתה צריך כל כך לדפוק את המוח, שאפילו לא תדע שאתה קיים. זה גם משהו נקודתי. תגיד לי, אבל שנייה, ויפאסנה לדוגמה, זה לא מנטרה. ושאתה כאילו מסתכל כאילו, כאילו על הגוף שלך, אתה יורד... אתה יודע מה זה ויפאסנה? ויפאסנה זה שאתה שותק. לא. ויפאסנה זה שאתה שותק. יש ויפאסנה שאתה חושב על הגוף, יש ויפאסנה שאתה לא חושב על הגוף. במקרה כמו שאתה ישבת, אמרו לך, אל תשתוק סתם, תשתוק ותחשוב על הגוף. לא. לא, אבל זה לא קשור לויפאסנה. אבל אני... לא. ויפאסנה זה לשתוק. השאלה מה אתה עושה שם? אתה איפה שישבת, אמרו לך, תעשה ככה. יש מישהו אחר שעושה ויפאסנה ואתה עושה אחרת. אז לא, אז אל תשאל על הויפאסנה, תשאל על ה... לא, תשאל על מה שעשית שם, זה לא... מה שעשיתי שם פשוט מאוד, זה התבוננות, אתה מתבונן מלמעלה עד למטה. מה זה נתן? שהרגשת את כל הכאבים. הרגשתי כאבים, הרגשתי טוב. אז מה זה נתן? אז מה זה נתן? מה זה נתן? בוא נגיד שיש לי מרווח. מלמעלה? לא, לא, שבאמת. שכב את פחות כואב. באמת, אם דוגמא כמי שכב הרגיז אותי, אז יש לי כאילו איזושהי דחיית סיפוקים. אני קודם כל לא גיבוי תגובה. ואם אני כן, אז אני צריך... מה, שבאת להגיד שיש לך לאיפה לברוח, נכון? כן, יש לי... אבל אם אתה תברח לשם מספיק פעמים, ממה יש לך לברוח לשם? זה מה שקורה. אה? אם אתה מספיק פעמים תברח לזה... אני אומר, אם אתה מספיק פעמים תברח לשם, גם זה ימאס לך. אתה תגיד עכשיו איפה המקום שבורחים לגמרי. ולא יכול להימאס לך במקום ההוא, כי במקום אתה לא קיים. הבנו.